הרעיון מגיע לחקירה? נכון, תמר. זו אחת החקירות הכי מאתגרות שהיו כאן. מעולם לא נאלצו רשויות אכיפת החוק שלנו להתמודד עם חקירה של שופט עליון מכהן. במידה רבה זה היה מבחן בוזגלו האולטימטיבי שלהם, של המשטרה, של הפרקליטות, וכמובן מעל כולם היועץ המשפטי לממשלה, יהודה ויינשטיין. האם יצליח לנהל את החקירה הזאת נגד מישהו שהיה עמית לשעבר בקהילה היוקרתית של עורכי הדין הבכירים והחשובים במדינה? והאם יצליח לעשות זאת ללא מורא וללא מסופנים? העניין המרכזי הוא ביגוד העניינים הקשרים שהיו לו עם לחיאני, אנחנו אומרים כמובן. בואו לא נתאמם, לא ציפינו בו שינהגו באמת בדנציגר כבבוזגלו. אנחנו שתהיה איזושהי הנחת סלב. אבל האם ויינשטיין עצר כאן, או שהוא הפך את זה למחירת צופונה? השתלשלות העניינים המדויקת בתיק הזה לא נחשפה מעולם, ונשמרה בסוד כמוס הפקליטות מאז שנסגר התיק לפני מספר שנים. הערב אנחנו נפרוס לראשונה כאן את העדויות המלאות, את המסמכים. ועוד יותר מעניין, את השתלשלות העניינים יוצאת הדופן, בצמרת הפקליטות בדרך לסגירת התיק, כפי שהסכימו לחשוף בפנינו מקורותינו. אני מודה לאורכי הדין שלי, אני מודה לחברים שלי, אנו נלמד את גזר הדין. כדי להבין את סיפור דנציגר צריך להיזכר בקצרה במשפט לחיאני. ראש העירייה הפופולרי של בת ים יצא ממשפטו בזול, עבודות שירות. לא מעט בגלל מצעד עדי האופי שבאו להעיד עבורו. ראש הבק, שרת חינוך ניצב במשטרה וכן שרת בריאות מכהנת ועיתונאיות בחירות. לפחות יעל גרמן עוד בטח זוכרת אותו, חולק סיגר עם יאיר לפיד סביב הבריכה, יחד עם מאיר כהן ואחרים, שהוא רוקם את אותה תוכנית יומרנית וסודית, לעמוד בראש הקבוצה הזאת יום אחד, כמועמד לראשות ממשלה. אנחנו צריכים להפוך את המדינה הזאת. ואני אומר לך, הכיסא שלו, של אדון ביבי, בסכנה. אין הרבה פצצות קריזמה כמו שלומי לחיאני, מצפח כדרך חיים, תמיד מחייך, שר גם כשהוא יוצא ממעצר. את שיש לי להגיד, אני עוד אצלה. חבר שכולה. לחיאני צבר לעצמו כמות אינסופית של חברים חשובים בכל תחום. מעניין מה ידעו כל חבריו החשובים הרבים של שלומי לחיאני על הדרך המושחתת בניהל את עיריית בת ים במשך שנים. בעיקר מעניין מה ידע חבר חשוב אחד. הנה מה שאומר השופט יורם דנציגר בעדותו במשטרה. בחודש ספטמבר 1990 לחיאני שכר ממני את בית תוראי בסביון, ובתוך שבועות התיידדנו. והידידות נשמרת עד היום. החברות בינינו לא השתנתה אחרי בחירתו לראש עיר. שלומי הוא חבר שלי. זו חברות של אמצע החיים. ב-1990 לחיאני הוא איש עסקים עולה. דנציגר, כבר עורך דין בכיר. האירועים שנחקרו בתיק החקירה התחילו ב-2002, שעורך דין הצמרת התחיל לייצג את הקבלן לחיאני מול בנק כועס במיוחד, בנק המזרחי, שטען שהחברה של לחיאני חייבת לו מיליונים רבים של שקלים. לחיאני כבר אז הוא לא רק קבלן, הוא רץ לרשות עיריית בת ים, ונחשב לבעל סיכויים טובים. הסיפור בתמצית, המשטרה חשדה שדנציגר ייצג את לחיאני בעניינו הפרטי בלי לקחת כסף, ובתמורה לחיאני דאג לתת לו תיקים של עיריית בת ים, ומבחן בוזגלו שלנו מתחיל כבר בחדר החקירות. אלו הם מאיר גלבוע ונחום לוי. שני החוקרים הוותיקים בקשו בחדר חקירות את בנימין נתניהו ואריה דרי ומי לא. הם אמורים לדעת איך נראית חקירת אישי ציבור רמים, וחשובים ככל שיהיו. הנה כללי המשחק, חברים. אני נותן את העובדות, הן רק על אחריותי. הן לא נמצאות בחזקתכם. במובן הזה אנחנו גם עושים משהו שבדרך כלל לא עושים בטלוויזיה. אתם לא מכירים אותם לפני שאני מביא אותם בפניכם. היועץ המשפטי הממשלה לא רצה שזאת תהיה חקירה בעזרה, כנראה כי המשמעות הייתה שהוא צריך לרדת מכס השיפוט. מגיעים למסקנה שיקיימו מנוהל שבו תיגבה עדות מהשופט בלשכתו בבית המשפט העליון, לא ייכתב בעדות שזאת חקירה תחת הזרה. החוקרים יגידו לו בצד שאתה יודע שיש לך זכות לשתוק ומעמדך הוא בעצם כזה וכזה. אם הוא היה חשוד, היה צריך לחקור אותו בתחנת משטרה או בלהב ולא במשרדו. אני לא מבין את התרגיל העקום הזה. אני חושב שאם היה צריך לחקור, אם היה חשד, חשד מבוסס, היה מקום לחקור את השופט בעזרה. למרות כמו שאני אומר, שגם אם לא חקרו בעזרה, זה עדיין לא אומר כלום. כי שופט מודע לזכויותיו. מילה על לוח הזמנים בפרשה. בסוף דצמבר 2009, שלומי לחיאני נעצר. המשטרה כבר חושדת שיש איזה עניין עם דנציגר, גם בגלל הדוח הזה, של רואה חשבון מטעם משרד הפנים.
שנכתב כבר באפריל 2008, שנה וחצי לפני כן. הדוח מותח ביקורת על זה שמשרד דנציגר קיבל מעיריית בת ים של אחייני למעלה מ-800,000 שקלים, כשדנציגר ולחייני חברים ושותפים בקרקע. כבר ביולי 2009 כתבו הפרקליטות שיש חשד לשוחד של דנציגר. 5 חודשים לאחר מכן לחייני נעצר. במרץ 2010 כבר ממליצים בפרקליטות לחקור את השופט העליון דנציגר, בעיקר בחשד שעזר לתחמן את בנק איגוד בפרשה. ולוקח ליועץ המשפטי שנה שלמה לאשר אפילו את זה. וגם אז כאמור, רק העד, לא חשוד חלילה. שורה תחתונה, מהזמן שעולים החשדות נגד דנציגר ועד שחוקרים אותו כחשוד, עוברות לא פחות משנתיים וחצי. שתי העדויות הראשונות נגבו בבית המשפט העליון, והוחלט לא להקליט אותן, כי לא מקליטים בבית המשפט העליון. שטויות הן מזגוונות לדעתי. מה זה לא מקליטים בבית המשפט העליון? בבית ראש הממשלה כן מקליטים. שופטים, כולל בית המשפט העליון, מבקרים לפעמים את המשטרה, למה לא הקלטתם את החקירה? ודי לחכים מהברמיזה. הוחלט לא לערוך חיפוש במשרדים של דנציגר. יש עם זה בעיה? לדעתי לא. יש תרופה אחרת בחוק לעניין הזה, שנקרא צו המצאת מסמכים. אני תמיד מעדיף לעשות חיפוש, גם בשביל ההרגשה הטובה שהנה אנחנו לקחנו את הכל. אגב, זוכרים את רואי החשבון ששכר משרד הפנים לכתוב דוח בעניין? ובכן, תראו מה הוא אמר לנו בשיחת טלפון. הם בכלל לא כתבו על זה שהוא מייצג אותו אישית במקביל. לא רק, לחשו מגרש מסחרי גדול בנתניה. הוא וחברת שנל, ובאותה תקופה עיריית בת ים שילמה לעורך דין דנציגר כמעט מיליון שקל, חלק גדול מהסכום, זה האג"ח מוניציפלי שלא הודפק ולא כלום. וגם השאר זה תיק היכל התרבות שהיה עורך דין נוסף שהתעסק בזה. היקפים ממש... אסור, אין מילה אחרת. הרי אם הייתי מגיע לשופט דנציגר עם סיפור כזה שאני החוקר שמרשה לחשוד שלי, גם לעד, לא משנה מה, לגרוס משהו כי הגרסה לא מוצאת חן בעיניו, הוא היה תולה אותי על העץ הכי גבוה במדינה. הסיטואציה של לקרוע את העדות ונוציא עדות אחרת מאוד לא מקובלת ומאוד... גם היום בעידן המחשב, החוקרים לא אמורים למחוק, כלומר, זה מאוד פשוט למחוק היום בעידן המחשב, אלא להעביר איזה קו על אותם מילים, כדי שיראו מה היה התיקון הקודם, ולהמשיך עליו. לתת למחקר לגרוס, מה אני אגיד לך, אבי אבות אטומה. אחרי שתי העדויות, מחליטים במשטרה לעבור למעמד רשמי שחשוד בעזרה, בלי עזרות במסדרון. אוקיי? המשמעות היא שהשופט צריך להשעות את עצמו מכס השיפוט, פרקליטי השופט מגיעים לטעון בפני צמרת הפרקליטות, למה לא לעבור לעזרה? אני לא מכיר את ההליך דומה, כל ההתכתבות הזאת עם פרקליטים של חשוד, האם אדוני יסכים שאני אבוא לחקירה בעזרה, או לא יסכים שאני אבוא לחקירה בעזרה, היא נשמעת לי גם כן לא ממין העניין מה שנקרא פה. אני מזכיר אפרופו את ביבי בהתכתבות של העורך דין של ביבי מול היועץ המשפטי בסיפורים של ביבי טורס, כן. מה זה הדבר הזה? נחום לוי, למי שלא יודע, הוא אותו חוקר במשרד מבקר המדינה שחקר את פרשת ביבי טורס, וההתכתבות עליה הוא מדבר, זה הנושא שהוא העביר לחקירה פלילית של היועץ המשפטי לממשלה, כי חשב שזה מעל לכוחותיו של מבקר המדינה. אנחנו נשמח לייחד איזה תוכנית שלמה, אנחנו זורחים את דנציגר, תוך שנייה זורקים אותו מתחת למסעית נוסעת, ועוברים ביעף לביבוטוס. היועץ משפטי לממשלה, אסור לו לעשות את הדבר הזה, כי זה איכשהו מעביר מסר לחוקרים. חבר'ה, תראו, אני עם היד על הדופק שלכם, תרגעו כאן, זה סיפור שלא היה צריך להיות. כשהוא מגיע סוף סוף לחקירה בעזרה, היא נפתחת ככה. האם ברצונך להוסיף דבר שלא אמרת בחקירותיך הקודמת? עונה השופט דנציגר, אני לא אוכל להגיד לך אם אני רוצה להוסיף משהו, אם לא אוכל לעיין בתשובות שנתתי בעבר. לאור התשובה הזאת, החוקרים מחליטים להעביר לנחקר את שתי ההודעות הקודמות שלו, שהוא כאמור מסר כעד. הוא מעיין בהם כנראה במשך דקות ארוכות, ולאחר מכן על גבי 3.5 עמודים של העדות החדשה, הוא מבהיר ומתקן דברים שהוא אמר בשתי ההודעות הקודמות. מה אתם אומרים על הנוהל הזה? לדעתי זה פסול. חלק מצורת חקירה היא
באמת, זה הרי לא, זה לא משחק על כוס קפה חקירה. זה להפתיע את החשוד ולהגיע לראיות. חלק מהבעיה של השקרנים, לא של החוקרים, של השקרנים, שהם ממציאים סיפורים. ככל ששואלים אותם שאלות יותר מפורטות, הם צריכים להמציא על המקום. ואז לא תמיד הם זוכרים בפעם הבאה. ואם עבר, היה כאן איזה רווח זמן בין הפעמים האלה, אז זה אפילו יותר טוב. בוא נאמר שאחותו של ראש אגף חקירות, שהוא מקובל על כולם באותה תקופה כאמין ומקצועי ולא חשוד במשוא פנים או משהו כזה, אבל אחותו מיודדת עם השופט עוד מימי האוניברסיטה. לא חברות קרובה, אבל יש איזה חברות. האם אותו ראש אגף חקירות היה צריך לדעתכם במהלך הדיונים להגיד את זה? לדעתי היה מקום להצהיר על כך. ובזה היה צריך לסיים את העניין, כלומר, ברגע שאנשים הרי מכירים אחד את השני ולא קרה שום אסון. אני חושב שהוא היה צריך לפסול את עצמו, אני הרבה יותר קיצוני בנושא הזה. כשאנחנו מצהירים על ניגוד עניינים, אנחנו חשים כאילו אנחנו הכי צודקים בעולם ועושים בדיוק את מה שהיה אסור לנו לעשות. ולכן, גם אם אותו ראש אגף חקירות, אדם הישר ביותר שיש, הוא מושפע. הוא מושפע מבלי שהוא יודע. צריך לומר, סגלוביץ' היה בין אלו שלא האמינו בתיק מהיום הראשון והמליצו לסגור אותו מחוסר אשמה. בצוות מתחתיו היו מי שחשבו אחרת. עוד ראוי לומר שקונו איתו בפרשה שיבח את יושרתו של סגלוביץ' ולא חשד לרגע שהעניין של אחותו השפיע עליו. אז על מה נחקר השופט דנציגר? הנה העובדות הלא ממש שנויות למחלוקת. אחת, בזמן כהונתו של אחייני כראש עיר, ביצע משרד דנציגר עבודה עבורו בהיקף של 110 שעות במשא ומתן מול בנק איגוד ובנק המזרחי במטרה להסדיר את חובותיו האישיים של אחייני. 2. על השעות הללו לא ביקש משרד דנציגר וכמובן שלא קיבל שום תשלום. חברים, רוצה לספר לכם על תמצית גרסתו של השופט דנציגר. הנה, אני אקריא לכם מתוך החקירה שלו. לאחייני בא אלינו עם המצוקה אל מול בנק המזרחי, כמדומני בפברואר 2002. בשלב מסוים, אחרי אפריל, דיברנו על שכר טרחה. אני חשבתי שמה שנכון לעשות במקרה הזה, וגם שלומי חשב ככה, הוא ללכת על פי שכר טרחה גלובלי. נסביר, כלומר, לא משלמים על פי שעה, אלא משלמים על כל העבודה, לא משנה כמה היא. ועכשיו אני רוצה לתת לכם קטע מהחקירה, שבהם החוקרים מנסים להתאמת איתו על הגרסה הזאת ולשמוע את דעתכם. אז החוקר אומר לו ככה, אמרת בעדות קודמת שכשעלה עניין בנק איגוד, אתה הרגשת שזה סרח עודף. תסביר בבקשה מדוע אתה מגדיר טיפול בהסכם מורכב שדרש 108 שעות עבודה, בו מעורב מסר מתן ארוך ומייגע עם שני בנקים על סכומי עתק וטיפול בשיעבודים ובניסוח הסכם מורכב שאמור להחליף הסכם קודם, נחשב בעיניך סרח עודף. אומר השופט דנציגר, זאת הרגשה סובייקטיבית שלי. עניין בנק איגוד מעולם לא היה עניין עצמאי, זה עניין שהיה כרוך ושלוב בעניין בנק המזרחי. אומר החוקר, באותה עת ממש, משרדך כבר קיבל לטיפולו תיקי עירייה. האם אותה הרגשה שמדובר בסרח עודף, וההחלטה שנבעה ממנה שלא לדרוש תוספת לשכר הטרחה לא הושפעה בכלל מהקשר הרשמי שנרקם בין משרדך לעירייה. דנציגר עונה, לא קשר ישיר ולא קשר עקיף, לא השפעה פסיכולוגית ולא שום השפעה אחרת. שאלה אחת מאוד פשוטה, איך עורך דין בכיר, שאגב היה מועמד לתפקיד יושב ראש לשכת עורכי הדין, ואנחנו עוד לא מדברים על ימים שהוא נהיה שופט בית משפט עליון, בכלל מכניס את עצמו למצבים של אבק ניגוד עניינים, ואין פה ויכוח שיש פה אבק ניגוד עניינים, משום שיש פה ייצוג, סרח עודף, אתה מדבר על משהו, אמרת 108 שעות, הסיפור של בנק איגוד זה סיפור עצמאי בפני עצמו, הוא לא קשור לבנק המזרחי, זה טיפול מול אנשים אחר, מול בעל חוב אחר, אני לא מצליח כל כך לעשות את ההבחנה הזאת, וקשה לי מאוד לראות איך ההבחנה הזאת התקבלה בכזאת קלות על ידי בכיר מערכת אכיפת החוק. יכול להיות שבסיפורים לחייני היו בעיות גבייה כאלה ואחרות, אבל זה עדיין, כשאנחנו מסתכלים על סמיכות העניינים, בין בעיות הגבייה או ההנחות או טובות ההנאה שקיבל לחייני ממשרד עורכי דין דנציגר, לבין הקשר שנרקם במתן שירותים משפטיים לעיריית בת ים, זה לכל הפחות נרקם. זה לא רק אבק של ניגוד עניינים, זה מעורר חשד סביר. חשד סביר פלילי, שאותו צריך לחקור עד הסוף, ואני לא חושב שהחשד הזה יתפוגג ונעלם בסוף החקירה. אני רוצה לראות לך מסמך מעניין שהחוקרים מציגים לדנציגר. הם אומרים לו, תראה את המסמך הזה, ואני אצטט לך, לאורך כל החקירות שלך מתיח בו החוקר, אמרת שהגעתם להסדר פיקס, בעל פה, לפני המכתב הזה שהוא מיום 12 לאוגוסט 2002.
אלא שהמכתב סותר את הגרסה שלך באופן חזיתי. כתוב בו בעברית ברורה ששכר הטרחה הוא עד ספטמבר, ולא יותר מאוחר. אומר דנציגר, לתזה הזו אין בסיס. לא היה הסכם שכר טרחה גלובלי בכתב, הגענו בעל פה. האם יכול להיות ששופט בית משפט עליון המציא ברוורס אינג'ינירינג כזה גרסה? הדברים האלה לא מחזיקים מים. כל פעם לדנציגר יש איזשהו הסבר על הכסף הזה, אבל הוא צריך להתאמץ, וזה לא ככה, לפחות לי, זה לא עובר חלק ההסברים הכספיים הללו. כשאתה מצרף לתוך הטיימליין הזה את קשירת הקשר בין עיריית בת ים לבין משרד עורכי הדין של יורם דנציגר, פתאום התמונה מתבהרת, ואתה יכול להבין, לתת היגיון קצת לתוך הסחרחרת הזאת. החוקר אומר לדנציגר, אני מציג לך מכתב שלך ללחיאן מיום ה-29 באפריל 2003, כאמור פחות או יותר שנה אחרי שכאילו נסגר ההסכם הגלובלי, שבו אתה כותב לו שלקראת פגישתכם המתוכננת למחר, מצורף בזה פירוט שעות עבודתנו לחיוב בענייני אלשאב, שזאת החברה של לחיאני, לתקופה שבין ה-23 לאוקטובר 2002 לבין מועד מכתבי זה. דנציגר אומר, זה לא אומר שביקשתי ממנו שכר טרחה עבור השעות האלה. המילה לחיוב כאן באה ואומרת כי יש שעות עבודה שלא מצאנו לרשום אותם לחיוב זה, הוא לא צריך לשלם את זה. אחרת הייתי כותב לו במכתב, אודה לך אם תעביר אלינו סכום. החוקר מתעקש, על שום מה יש צורך לדון בפגישה עם הלקוח בשעות העבודה מאוקטובר 2002, כאשר לגרסתך כל השעות הללו שולמו במסגרת הסדר פיקס. אומר דנציגר, אנחנו מעט לעט את הלקוח על עבודתנו בעניינו. במקרים מוצדקים זה מאפשר לנו כעבור שנים אולי לבוא ולהגיד, אתה ידעת על המאמצים הרבים שלנו בזמן אמת, ידעת שעבדנו קשה מאוד, אולי תיתן לנו איזה בונוס? הרי מה התזה של דנציגר שעולה כאילו מההסבר שלו על המכתב הזה? שהמשרד עבד, נקרא לזה, באיזה מין שיטת עבודה פולנית כזאת, ליצור איזה רגשי אשמה אצל הלקוח, להגיד לו, תשמע, אבל תדע לך, נכון, כבר שילמת את הכל, אבל דע לך שאנחנו עבדנו כל כך הרבה שעות, אנחנו לא מבקשים שום דבר, אנחנו נשב פה לבד בחושך. עכשיו, זאת תזה מצחיקה. זאת תזה מצחיקה, ככה משרדי עורכי דין לא עובדים. שלוש, כשעורך דין דנציגר נבחר לבית המשפט העליון, המשרד שלו מתפרק, וחלק מהחובות של הלקוחות נמחקים. בין הלקוחות שמקבלים מחיקה, שלומי לחיאני. 64,000 שקלים נמחקים מחובותיו על תיקים אחרים בכלל, דנציגר עצמו מוחק חלק נכבד מהם. והחוקרים אומרים לשופט, גם בהסכם גלובלי כבר כשיש לך, אתה לפחות גובה הוצאות, הרי אתה לא צריך לממן מכיסך את הוצאות המשפט, את האגרה וכו'. מלחיאני אפילו את ה-6,700 שקלים, הוצאות שהוצאתם בשבילו, מונית, שליח, דברים שעולים, אפילו את זה אתה לא מבקש ממנו, ויש להם עוד שאלה לשופט. מכרטסת הנהלת חשבונות עולה, שבאוגוסט-אוקטובר 2007, אתה עובר על חשבונות העבר של לחיאני, ומקבל החלטה לבטלם. אני אומר לך שכבר בשנת 2003, כשלחיאני נבחר לרשות העיר, החלטת שלא לגבות ממנו תשלום זה, ולכן גם לא הוצאת מכתבי דרישה מאז. זה עשוי להיראות כוויתור על חובות לראש העיר, בגלל שהוא ראש העיר, בשונה מההתנהגות כלפיו קודם לבחירתו. עונה השופט דנציגר, ביטלתי חשבונות בסכום של 44,000 שקלים. אין קשר כלשהו בין ביטול חשבונות ובין התמנותו של לחיאני לרשות העיר. לפני שהיה ראש העיר הוא לא שילם, כשהיה ראש העיר הוא לא שילם, וגם אחרי שיסיים את כהונתו אני מניח שהוא לא ישלם. זה נשמע מפותל, שלו זה מגיע למישהו אחר, עושים לו חיים הרבה יותר קשים. לבוא ולהגיד שאתה מוותר על חובות עבודים, כי ככה, כי החלטת לוותר על חובות עבודים, זה לא דבר פשוט. האיש הזה שאתה מוותר לו על חובות עבודים, אתה יודע מה, בוא נלך אפילו לשיטתך. הוא ראש עיר, שאתה מיד אחר כך הולך ונותן שירותים לעירייה שהוא עומד בראשה. הדברים האלה צריכים להרים לפחות גבה. ארבע, באותה תקופה בדנציגר מבצע עבודות עבור לחיאני, משרדו מקבל עבודות מעיריית בת ים. כאשר לחיאני מורה אישית על העברת העבודות למשרד דנציגר בהיקף של כחצי מיליון שקלים. ותראו את הידיעה הזאת. מקומון בת ים יעלה בזמן אמת על הסיפור. אם הכל כל כך קשורה, למה בכירי העירייה שמצוטטים בידיעה טוענים שללחיאני אין שום מעורבות בהחלטה לתת את התיק לדנציגר? אגב, תיק אחד שנתנה העירייה לדנציגר הוא הנפקת אגרות חוב. לא הונפקו בסוף אגרות חוב. שני התיקים האחרים שניתנו לו היו בכלל תגבור לעורכי דין קיימים. אז הנה קטע מסכם של החקירה. כאשר הרגשת מה שהרגשת והחלטת שאין מקום לבקש שכר טרחה בעניין בנק איגוד, ידעת שלחיאני אינו כבר סתם קבלן שלא אוהב לשלם ומצוי בחובות, אלא איש ציבור חזק ופופולרי, שבפועל מעביר אליך עבודה ואולי יעביר אליך עוד עבודה בעתיד במשך שנים רבות של קדנציות כראש העיר וכאיש ציבור בכיר מאוד. ת
תסביר בבקשה איך ייתכן שהשיקול הזה לא עמד לנגד עיניך. דנציגר אומר, לא הרגשתי שאין מקום. לא היה מקום לבקש שכר טרחה נוסף. זה לא שלא התחזק לי. היה לי הסכם, וזה לא קשור בכלום למעמד של אחייני. כבר אמרתי שאם הייתי כל כך מוטרד שיש חובות היסטוריים ואני לא מבטל את זה, וגם אם הייתי מרגיש שאני פרייר שלו, אין קשר בין זה לבין כהונתו. אתם יכולים לספר לי מה שמעתם מהפקליטות, מהמשטרה על החקירה הזאת בזמן אמת? זאת טובת הנאה לראש העיר. כאשר הדבר הזה בא במקביל לכך שעיריית בת ים סוחרת את שירותיו של יורם דנציגר כעורך דין, הדבר הזה יוצר קשר דו-סיטרי שמוליך לעבירה פלילית. והדבר הזה לא מוסבר על ידי דנציגר. להגיד, אני לא הרגשתי פסיכולוגית שאין קשר, ואני אומר לכם שאין קשר בין א' לב', זה עדיין לא הסבר מספק. שאתה מנסה להבין, למה למשל תיק ויינרוט ויטה זה כתב אישום וזה לא כתב אישום? שוב, שאלה של מתן שירותים בחינם, אין לך תשובה אמיתית לבוא ולהסביר איפה ההבדלים. זה דבר ראשון. הדבר השני הוא, אתה לא סוגר מחוסר אשמה בתיק הזה. למה? אין לך איזה משהו פוזיטיבי שאתה יודע פה, שאתה מבין פה באמת שנעשה עוול לדנציגר. ונהפוך הוא שאנחנו עוברים עכשיו על החומרים, רק השאלה וסימני השאלה הולכים ומתגברים. ולכן, לכל הפחות היית צריך את זה לציבור, לבוא ולהגיד, יש פה סימני שאלה, יש פה דברים פתוחים, ולא לעשות אידיוטים את כל אלה שחשבו שצריך להגיש פה כתב אישום. כי באמת הם לא היו אידיוטים. יש פה קייס שצריך להיבחן בצורה רצינית. כך או כך, ההתרחשות הבאמת מעניינת קורית בצמרת פקליטות המדינה. כ-20 דיונים ניהלו היועץ המשפטי הממשלה ופקליט המדינה בתיק הזה, כנראה מספר חסר תקדים לתיק שבסך הכל הלך לסגירה. באחד הדיונים הראשונים אמר היועץ ויינשטיין שזה נשמע לו כמעט כמו תיק שוחד. בדיון אחר הוא אמר שגרסת דנציגר לא מתקבלת על הדעת. אז איך מהר כזה של חשדות הגיע התיק לסגירה מחוסר אשמה, זיכוי מלא? עבור רוב החשודים בפלילים ממש לא משנה מה תהיה עילת הסגירה של התיק שלהם. עבור דנציגר זה היה כמעט עניין של חיים ומוות. סגירה בעילה של חוסר ראיות והוא איבד את מקומו בעליון. סקירה בעילה של חוסר אשמה, הוא יכול לחזור לכס השיפוט, לשפוט בתיקי השחיתות הגדולים ביותר במדינה, כשופט. הרשות השופטת וכל שופט ושופט, בפרט, אינם פטורים ממתן דין וחשבון על פועלם. בדיונים בתיק דנציגר שררה הפרקליטות תמימות דעים. גרסת דנציגר אינה מתקבלת על הדעת. גם היועץ המשפטי לממשלה התבטא כך. כל האנשים שטיפלו בתיק הפרקליטות בזמן אמת, צוות המטפל, נועם מוזיאל ודנה נאמן, הממונים עליהם שוקי למברגר ומשה לדור, סברו כי גם אם לא יוגש כאן כתב אישום, אז ברור שעילת הסגירה צריכה להיות חוסר ראיות. ואז קורה דבר מוזר. פרקליטה דנה נאמן כתבה לפתח חוות דעת לפי הניתן לסגור את התיק מחוסר אשמה. חוות הדעת נשלחה לפרקליט המדינה לדור, שלדברי מקורבים לעניין קרה, הוא פשוט התפלץ. על המסמך עצמו הוא כתב שורה ארוכה של הערות ביקורתיות, חלקן קשות במיוחד. זה בלתי הגיוני בעליל, הוא כתב על טיעון אחד. ממש לא מתקבל על הדעת על טיעון אחר. אין שום מקום לסיפור הזה, הוא טען כנגד ההסבר שניסתה להציע הפקליטה. חוות הדעת נקטשה על ידו לגזרים עם סימני שאלה רבים והערות כמו, נו באמת, מה פתאום דנציגר יצא להרפתקה שלחלוטין לא ניתן לצפות את המשכת על הדור? וסיכם, היכולת לבסס את טענת דנציגר על הסכם גלובלי היא פשוט בלתי אפשרית. על המסמך עצמו הוא כתב שורה ארוכה של הערות ביקורתיות, חלקן קשות במיוחד. זה בלתי הגיוני בעליל, הוא כתב על טיעון אחד. ממש לא מתקבל על הדעת על טיעון אחר. אין שום מקום לסיפור הזה, הוא טען כנגד ההסבר שניסתה להציע הפקליטה. חוות הדעת נקטשה על ידו לגזרים עם סימני שאלה רבים והערות כמו, נו באמת, מה פתאום דנציגר יצא להרפתקה שלחלוטין לא ניתן לצפות את המשכת על הדור? וסיכם, היכולת לבסס את טענת דנציגר על הסכם גלובלי היא פשוט בלתי אפשרית. בעקבות הביקורת יוצאת הדופן, הגיעה הפקליטה שכתבה את חוות הדעת נסערת לפגישה עם לדור. לפי מקורותינו במשרד המשפטים, היא הסבירה שזה בכלל לא היא. זו לא דעתה. בעקבות הפגישה, המסמך שכתבה הפקליטה נאמן שוכתב, ונכתבה בו הפסקה חסרת התקדים הבאה. העברתי חוות דעת בעילה של חוסר ראיות. למרות האמור לאל, ולבקשת היועץ המשפטי לממשלה באמצעות משנהו, התבקשתי לערוך ניתוח מחודש של הראיות ולנסח מסמך אשר מבסס עמדה אחרת, לפי אפשר לסגור את תיק החקירה בעילה של חוסר אשמה. והכל במטרה לבחון האם סגירת התיק הזאת בעילה הזאת בכלל אפשרית ומתיישבת עם הראיות. אבקש להדגיש שמסמך זה אינו משקף את דעתי. שוחחנו עם הפרקליטה נאמן,
הייתה לה גרסה אחרת. אחרי שאת כתבת את חוות הדעת, כמו שאת יודעת, לדור כתב על המסמך שלך זה 200,000 תיקונים. באמת? אז את יודעת, הוא הפיץ את זה לכולם, ואז את באת אליו ולדעתי בראשון בבוקר, וגם הבהרת שזה לא בדיוק עמדתך, שפשוט את התבקשת לכתוב על ידי המשנה ליועץ. מה שלא? מה פתאום? זה אפילו כתוב על המסמך הזה. שמה? שאת התבקשת לכתוב את זה. התהילה של חוסר אשמה, שהעמדה הזאת לא הושמעה בדיונים, ושזה אינה משקפת את עמדתך. מה פתאום? בוא נה, אתם כאילו לחלוטין נעצרים בעובדות. הדבר היחיד בכל מה שאתה אומר נכון זה שאני כתבתי חוות דעת, שעמדתי המשפטית היא שהשופט דנציגר צריך לסגור את התיק נגדו בחוסר אשמה. וזה לא מנוגד לכל המסמכים הקודמים שכתבת בעניין? לא, אני כתבתי אותם, נעמי מוזיאל כתב. כתבתי ביחד חלק מהמסמכים. פה היה דיון את אזרחית המדינה, ואני הייתי חייבת להגיש את חוות הדעת הזאת בזמן, וישבתי כל סוכות, ימים ולילות, ביטלתי נסיעה לחו"ל כדי להספיק לכתוב אותה. מיוזמתי כי הדבר רבץ לי על המצפון, נקודה, ואני נלחמתי על העמדה שלי, זה הכל. אף אחד לא ביקש ממני לכתוב את זה. אגב, משרד המשפטים עשה תגובה באותו עניין, תרף תשמעו, שלדעתנו קצת סותרת את דברי הפקליטה. השופט יורם דנציגר חוזר לבית המשפט העליון. השופט יורם דנציגר כתב בהחלטתו שהסיכויים של הערעור אינם. השופט יורם דנציגר לדחות את ריצוי עונש המאסר שנגזר. הוא ברמז די עבה שמשגר. השופט דנציגר אומר במהלך הדיון את הדברים הבאים. היועץ פיינשטיין אימץ את חוות הדעת והשאיר את דנציגר בבית המשפט העליון. כתבת דמאקר ויטל חובל פרסמה שבצעד חריג ויוצא דופן, הפקליט המלווה נועם מוזיאל התפטר מהייצוג בתיק. מוזיאל הבהיר מאוחר יותר שהוא התפטר לא במחאה על ההחלטות בתיק, אלא בגלל חוסר יכולתו לעבוד בצוות עם אותה דנה נאמן. כך או כך, בכירים הפרקליטות מותחים עד היום ביקורת על מה שנעשה בתיק הזה, ואפילו מכנים את זה מעשה נבלה. אני מתקשה להאמין למה שאתה אמרת. אז כדי שאני קודם כל יבין מה שאתה אמרת, אתה בעצם אומר שהפרקליטה כותבת חוות דעת שהיא לא מאמינה בה, אלא שהיועץ הכתיב לה, תכתבי כך וכך וכך, בשורה התחתונה חוסר אין אשמה. זה נכון? זה מה שאמרת? כן, היועץ ביקש ממנה לכתוב חוות דעת שתבסס סגירת תיק מחוסר אשמה. בעיניי זה חמור, חמור, חמור. ואם זה היה כך, לדעתי הגברת דנה נאמן עוברת עבירה של הפרת אמונים, כי... עת להזכיר, פשוט עת להזכיר. ההחלטה של היועץ המשפטי לממשלה לסגור את תיק דנציגר בעילה של חוסר אשמה עשתה כאוס מוחלט, מאחר שהיא בניגוד לכל הכללים שהפרקליטות עצמה פועלת לפיהם. הייתה פה חריגה מהנורמות, מהקביעות הברורות של מה בדרך כלל עושים במצבים כאלה, במיוחד שאתה רואה את התשובות פה לגבי שאלות שהן לא מספקות, שלא היו מצופות מעורך דין בכיר שנמצא בסיטואציה כזאת רגישה כמו לייצג ראש עיר, ובמקביל לייצג את העירייה שתחת רשותו. עד כמה שאני מכיר את התיק החקירה, הראיות שהיו שם הצדיקו לפחות סגירה מחוסר הוכחות, וייתכן שאפילו גם להגיש כתב אישום. אי אפשר להסביר בשום צורה את הסגירה הזאת של התיק מחוסר אשמה. ואם זה לא רצו להתמודד, ואם הוא צריך לשלם על זה את המחיר, אז שישלם את המחיר. אי אפשר היה במקרה הזה לסטות מהכללים בצורה כל כך חריפה, רק כדי להגן על הקריירה השיפוטית של כבוד השופט. לצערנו, הבכירים מקבלים הנחות יותר מאשר בוזגלו. בוזגלו בכלל מת. אבל אולי בגלל בסיפור הזה הוא גם מתהפך בקבר שלו איזה כמה פעמים. איך היה? מה שלומך? אגב, רוצים לנחש מה קרה לאותה פרקליטה, דנה נאמן, שכתבה את אותה חוות דעת שנויה במחלוקת? היא הפכה לעוזרת ליועץ המשפטי לממשלה. היא גם זו שעזרה לו בגיבוש חוות הדעת שסגרה את תיק חברות הקש כנגד איווט ליברמן. ועכשיו תגובות. משרד המשפטים, בפני היועץ המשפטי לממשלה, הושמעה עמדת המשטרה שלפיה יש מקום לסגור את התיק נגד השופט בעילת היעדר אשמה. כחלק מתהליך העבודה בתיק, ביקש היועץ המשפטי לממשלה מהפרקליטות להכין נייר עבודה, שמתייחס לחלופה של סגירת תיק החקירה בעילה של חוסר אשמה. על הכנת הנייר שקדה גברת דנה נאמן,
נייר זה התווסף לחוות הדעת שהוכנה קודם לכן על ידה והתייחסה לחלופה של סגירת התיק בעילה של חוסר ראיות מספיקות. הבקשה באה על מנת ששתי החלופות יעמדו בפני היועץ המשפטי לממשלה, ומדובר בהליך מקובל. בסופו של יום סברה גברת נאמן, כמו אחרים בצוות, לרבות פרקליטת המחוז מיסוי וכלכלה, כי השלמת החקירה שנערכה חיזקה את הכף שנוטה לסגירת התיק בעילה של חוסר אשמה. הנה תוספת כתובה לתגובתה הספונטנית של עורכת הדין דנה נאמן. הטענה לפי העורכת הדין דנה נאמן לא פעלה על פי צו מצפונה, אלא כתוצאה מהפעלת לחצים כאלה או אחרים, הנה מופרכת. מעולם לא התקיימה כל פגישה אישית בין עורכת הדין דנה נאמן ופרקליט המדינה במשרדו כמתואר וכנטען, ועורכת הדין נאמן לא טענה את הדברים שיוחסו לה. נאמן התבקשה על ידי היועץ המשפטי לבדוק האם ניתן לסגור את התיק לא בעילה של חוסר ראיות, והגיע למסקנה כי ניתן לבסס מסקנה של חוסר אשמה. נייר העבודה אליו מתייחסת הכתבה כאל המסמך הגורלי והסופי בתיק, הוא נייר עבודה בלבד, חוליה בשרשרת של ניירות עבודה שנכתבים עד לסיום החקירה. תגובת השופט יורם דנציגר באמצעות דוברת מערכת בתי המשפט. היועץ המשפטי לממשלה החליט לסגור את התיק בעניינו של השופט דנציגר בהיעדר אשמה, לאחר שחומר החקירה כולו הונח לפניו ונבחן על ידו. החלטתו של היועץ המשפטי לממשלה ברורה ומדברת בעד עצמה. תגובת משטרת ישראל. המשטרה מנהלת לאורך שנים עשרות חקירות רגישות ומורכבות של אישי ציבור בכל הדרגים ללא מסופנים, וכך גם נועלה חקירת נשוא התחקיר. יש נקודה אחת רביב מעניינת, שאתה הוצאת אותה מהתחקיר, שבמהלך החקירה, הפרקליטים של דנציגר באו ליועץ המשפטי לממשלה ואמרו לו, מבחינתנו הכל לשום דבר, או שאתה סוגר את התיק מחוסר אשמה, או שתגיש כתב אישום. למה זרקת את זה החוצה? תראה, זו נקודה מאוד חשובה שגם ניצב סגלוביץ' שאלה. בעצם הוא אמר, תשמעו, אתם משאירים את דנציגר עם איזה קטם, שיעיף אותו פה עם בית המשפט העליון, ואין לו איך להתמודד עם הדבר הזה. אפשר להרער. עכשיו, אני אגיד לך על זה משהו, זו נקודה מאוד חשובה על הדין הישראלי, אפשר להתווכח איתו. אבל זה הדין! זה הדין, אם רזי ברקאי הוא פותחים לו תיק והוא סוגרים לו מחוסר ראיות, יכול להיות שגלי צהל היו אומרים לו, סליחה אדוני, אנחנו לא רוצים אותך פה. ולפי הדין הזה, כדי שיסגרו לך תיק מחוסר אשמה, צריך שלא יהיה כנגדך חשד סביר, שזה יהיה משהו מופרך, איזה טעות בזיהוי. וזה ממש לא היה מקרה בתיק דנציגר. אין ספק שכל הצופים, לפחות אני, כשראינו את התחקיר הזה, יוצאים בתחושה מדוכדכת של חמיצות, כי באמת התחושה היא שיושבת מאחורינו גילדה, שמרוכזים בה גם שופטים, גם עורכי דין, גם אלי הון, ואיתם הנועל אחר לגמרי. תראה, אני הייתי קצת עמוק, הייתי בטוח שבגלל שכולם מבינים שאתה נהיה עם התחושה הזאת, הם ינהגו אחרת בתיק הזה. אבל אתה יודע מי יצא ממנו נזכר הכי בגדול? שלומי לחיאני כמובן. שכל התיק שלו התעכב איזה שנה פלוס, כי כולם התעסקו רק בדנציגר. וזאת אחת הסיבות, לא המרכזית, שזה נגמר בסוף באיזה עסקת טיעון עלובה איתו.